לא של חוזה, כתבו הרב דוקטור בנימין לאו, שלום לך, בני. הוא ראש בית המדרש בבית מורשה בירושלים. ספר יפה מאוד, אני קראתי אותו, הספקתי לקרוא בשעות האחרונות, והדמות הזאת של ירמיהו, התפקיד הפוליטי שלו וגם דמותו, זה סיפור מרתק. המאה היא המאה השביעית לפני הספירה. 640, נכון? זה בערך אחד. אני רק אגיד שכשחגגו לבן גוריון יום הולדת 84 בשנת 71 בשדה בוקר, אז הספיץ' שהוא נתן שם היה איזשהו נאום וידוי שלו על היחס שלו לירמיהו. על זה הוא דיבר. הוא אומר שכשהוא היה צעיר, הוא התחנך עם השירה של י' ל גורדון, ילג, והוא ראה את ירמיהו בתור... צדקיהו בבית הפקודות. בדיוק. הוא ראה את ירמיהו בתור בוגד, תבוסתן, נותן מורח בלב העם. ורק עכשיו הוא אומר, בגיל 84, נפקחו עיניו לראות את העומק של הנבואה של ירמיהו, וכמה החברה הישראלית צריכה לטלטל את עצמה וללמוד את הספר הזה כדי לנהל חיים ישראליים מתוקנים. מדינת ישראל. זה נכון, אם אני אזכר בילדותי, נעוריי, אני חושב שמוטי יסכים איתי, הנביאים החביבים עלינו היה עמוס, שהיה המתקן החברתי, ישעיהו שנושא את חזונו אל כל העמים, נכון, יהיה הר אדוני בראש הערים, וירמיהו שכשמתנפלים עלינו, על ירושלים, אז הוא נכנע, הוא נופל אל האויב. הוא לא בסדר, נכון? הייתה ישיבה בכנסת 100 שנים לציונות, ואז שמעון פרס, אז עמד כחבר כנסת ודיבר על כך שאנחנו צריכים ללמוד תנ"ך, ואז הוא אומר צריך ללמוד ישעיהו וצריך ללמוד עמוס. קופץ יוסי שריד מספסלי האופוזיציה וצועק לו בימינו כדאי ללמוד ירמיהו. ואני לקחתי על עצמי את המשימה שהיא משימה בעיניי קריטית, באמת אבל, להנגיש את התנ"ך לחברה הישראלית, והתחלתי עם ירמיהו, כי ירמיהו הוא ספר קיומי בשבילנו כחברה שיש בה כל כך הרבה אלמנטים של סיכוי וכל כך הרבה סיכוי. בוא נאמר משהו על ההיסטוריה, פחות או יותר. מדובר במאה השביעית, יש 3 אימפריות גדולות שניצות, שנאבקות על המזרח התיכון, זה האימפריה המצרית, האשורית והבבלית. נכון. ובאותו זמן, הזמן המכריע, יהודה נמצאת תחת שלטונה של בבל. ואומר ירמיהו, אל תרימו ראש. אל תרימו ראש, תשפילו את ראשכם, סופה של האימפריה הבבלית תתמוטט עוד מעט, אנחנו ניגאל, רק אל תעלו על דעתכם למרוד, נכון? כן, חצי נכון, אבל לא ניכנס עכשיו לניואנסים, הוא עבר 3 קדנציות ירמיהו. כן, 3 מלכים. 3 מלכים, אחד בימים של חלון הזדמנות היסטורי, כשאשור ובבל התקוטטו בצפון, והיה ניסיון לייצר פה ממלכה חזקה, זה ימי יאשיהו המלך, נחל אכזבה מרה מאוד, יש קינות של ירמיהו על יאשיהו המלך, קדנציה שנייה של 11 שנות... גם הטוב שבמלכים, נקודת עודתית. אחרי זה 11 שנים של מלך בשם יהויקים, מלך נתעב, מלך מנוכר, מלך שבונה ארמונות, מגדלים ורוצץ, רודה בעמו, והוא זה שעליו פנה ירמיהו ואמר, קבורת חמור יקבר. אנחנו מכירים את הספר של סלומנסקי. קבורת חמור זה ממנו, מיהויקים. ואז מגיעה הקדנציה השלישית של המלך צדקיהו, כשבבל כבר בפועל, דה פקטו שולטת בארץ, ואנחנו משחקים אותה כאילו מדינה, וצדקיהו בגלל שהוא נגרר אחרי ממשלה לאומית רדיקלית שמנוכרת לגמרי לחשיבה גיאופוליטית, חושבת שמסוגלים למרוד בבבל. ירמיהו צועק להם, אתם הזויים לגמרי, תורידו פרופיל, תשרדו, מי שמרים ראש נחתך. וכל המהלך הזה, 10 שנים, הוא הולך ומנסה לעצור את המרד, שום דבר לא עוזר לו. המרד הזה נכפה על המלך צדקיהו, סופו של דבר ירמיהו תופס את עצמו באיזו עמדת מיעוט נרדף. השורה שלקחתי פה... אבל 600 שנה אחרי זה רבי עקיבא ממלא את אותו תפקיד מול הרומאים. הוא שוב אומר, עכשיו זמנה של רובי... הפוך לגמרי, סליחה. לא רבי עקיבא, סליחה, רבי עקיבא זה בקופה. לא, בן זכאי, יוחנן בן זכאי, סליחה. רבי עקיבא הוא זה שבא מהצד השני. מה שאתה אומר בעצם זה שאנחנו צריכים ללמוד את הדמויות גם של הבית השני, גם של הבית הראשון, ללמוד אותם כמו עיתון של היום. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להשאיר את התנ"ך בבוידם. לא יכולים להרשות לעצמנו כחברה לסמוך על זה שיש לנו עכשיו איזה כיפת ברזל על הראש, ולא להבין שיש לנו תשתית קיומית של החיים שלנו. ירמיהו זה תשתית. הרי זה סותר בכלל את כל כמעט את כל התזות הפוליטיות שלך.
שלא להיכנע לחזקים. יש גאווה לאומית, צריך לשמור על הגאווה הלאומית שלך. ופתאום אתה משבח את אלה שאומרים לך להיכנע לחזקים ולכל זה. איך זה עובד? אני משבח את ספרו של לאו, אני לא משבח את הגישה. קודם כל, הלוואי שנעשה ויכוח פוליטי מתוך הוויכוח הזה. זאת אומרת, אם היינו מסוגלים לנהל בתיכון ממוצע בישראל שפה שעומד ירמיהו ולידו עומד איזה נביא אחר שקוראים לו חנניה, זה אומר להיכנע, זה אומר בחיים לא להיכנע, וללמוד את האסטרטגיה, ללמוד חשיבה מדינית מתוך התנ"ך. אני רוצה לכתוב בזה בשביל לעצבן אותך קצת. תשמע, איזה משמעות אמיתית יש לשאיבת לקחים היסטוריים ממציאות פוליטית שהייתה לפני 2600 שנה? ואיזה משמעות יש לטענה שירושלים חרבה, היא גם אצל ירמיהו מופיעה, בגלל איזו שחיתות מוסרית? שתי קדנציות קודם יש מלך ששמו מנשה, אם אני לא טועה, הוא מולך יותר מכל מלך אחר, זה 55 שנה, נדמה לי שהיהודים רואים בו משהו נתעב לחלוטין, התקופה הכי טובה בתולדות ממלכת יהודה. כאן השאלה היא באמת מה המקום של התנ"ך בחיים שלנו. האם התנ"ך זה ספר היסטוריה מוזיאוני, או שהתנ"ך הוא ספר לימוד קיומי? זו תפיסת עולם. אם אנחנו מבינים שהתנ"ך נותן קודים, הרי האנושות לא השתנתה. האגו לא השתנה, והמוטיבציות השלטוניות והאימפריאליות לא השתנו. הסך הכל לא השתנה. הנשק קצת השתנה. בדיוק, הטכנולוגיה השתנתה, אבל טכנולוגיה זה דבר שהוא איננו מהותי. המהות זה האדם. וכשאנחנו מדברים על תנ"ך, לומדים את האדם ההוא של בית ראשון ובית שני, ובעצם אתה אומר כאדם יהודי, הקדוש ברוך הוא מגלגל את העם הזה לארץ הזאת, ואומר, תנסו לבנות. ניסיתם פעם אחת, נכשלתם, פעם שנייה נכשלתם. אני מאמין שאנחנו עכשיו בהזדמנות שלישית, ואני רק רוצה לומר שלא יוליכו אותנו שולל ולא ירדימו אותנו בכל מיני נבואות שקר שאומרים לנו, בית שלישי לא יחרב. אני לא רוצה שירדימו אותי. אני רוצה ללמוד את ירמיהו, אני רוצה ללמד את ירמיהו, להתעורר ולנסות לנהל את המדינה הזאת באופן שנהיה ראויים לה. אנחנו נזמין אותך לפה גם אחרי חורבן. זה יום של אזכור אסונות, האסון הכי גדול התרחש במאה הקודמת.